Okay. Vas que me mata o... למטה, זה מה שאני לא מבין. כן, על הבוק, אחרי זה יורד למטה! I don't know.
לא היה בשבילי הרעיון הזה. תשכח מהסקאי דייבין, אני לא עושה. את עושה, אני לא עושה. לא, באמת, אני אגיד לך האמת, מרי עשתה לי טקסט. לא אמרתי לה כלום, היא אמרה, אל תשכח, תעשה סקאי דייבין. אמרתי לה, למה? היא אמרה, זה אחת, עשיתי סקאי דייבין 4 פעמים בחיים, זה היה הכי יפה. בסדר, שהיא תבוא ותעשה איתך. אוקיי, אני אעשה איתך. אני מוטלת בתר 45, אני כבר זקנה. וואי, למים, למים. היא יורד למטה. אני, הוא לא... אוי ואבוי, נראה לי, אני תכף מטפסת על החוט. אני מתקרבת למים, אני רוצחת אותו, הוא ימות היום. אני מתה! לא, לא! לא, אלוהים! Thank you.
מסתובב, לאן? מה הוא עושה לי? מה? למים. לא רוצה, לא, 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 לא. למה הוא עושה את זה? תראי, תראי, עוד שנייה. הוא ייקח אותנו, הוא אומר.